הכי חשוב זה שאת לא כועסת. נכון? גיטי, גיטי, גיטי. צ'יקי, צ'יקי, צ'יקי. היי, מה, צוחקים קצת. יום חדש, אה? אור, בוקר. נוסעים להבראה, לנוח. אני לעבוד כמו סוס ואת לנוח. בכסף שלי. לנוח, היי מלא. צוחקים, משתעשעים. החיים הם בדיחה, אני מלא. אבל בדיחה שעולה כסף. הרבה כסף, אה? הרבה כסף. האוטובוס בא. נבוא לבקר בשבת. נמלטים ממה? יורקים לי בפנים לזבל. היי, מנקה! קח את האשפה לזבל! הופ, לזבל! אמא שלך! טוב, צחקנו קצת. אין זמן! זבל! זבל! האוטובוס השני הגיע. אמא? שלום.